ייי. יאללה, נהדר. אז עכשיו, בדיוק הקשבנו לקטע של עומר בר, נכון? קטע של עומר בר, רמק של אבידוס. וזה מהלייבל שלך. כן, שיצא בלייבל בקיץ. נייס, בקיץ האחרון. נכון. ואנחנו היום נעשה זומין לכל מיני קטעים מהלייבל שלך, שיש לו מהפעילות של הלייבל, עם התמקדות על אמנים ישראלים. בעצם. על התל אביבים. עם הרמה, הרמה ביג אפ ליוצרים תל אביבים, והרבה מהם שחררו קטעים בלייבל שלך. אסימטריק ריקורדינגס. טוב, אז שמחים שהצטרפתם אלינו לשידור. אני כאן עם לוניה. לוניה קובל, נעים מאוד, איזה כיף, איזה כבוד. יס. אז טוב, אתה די-ג'יי כבר 20 שנה בעיר ויוצר וגם מורה להפקה ויש לך גם את הלייבל שזה הפנינה, הבייבי שלך. זה הבייבי. יס, כיף. עכשיו אנחנו שומעים קטע של מידן. מידן, הקטע נקרא קלמטיס. קלמטיס, נכון. שזה גם שם של פרח. כל ה-EP היה מוקדש לפרחים שהוא אוהב. לפרחים שהוא אוהב. נכון. יס, אז אנחנו תכף... הפרחים שהשפיעו עליו. יס. אז אתה בעצם בלייבל שלך, יש לך מעל 200 ריליסים בלייבל הזה. נכון. כבר עובדים בערך 12-13 שנה. 13 שנה זה קורה הלייבל הזה. כן. הוא התחיל כפלטפורמה לאומנים ישראלים, לתל אביבים בעיקר, והתפתח עם השנים, הלך לכל מיני כיוונים מוזיקליים. לפני בערך 6-7 שנים הוקם עוד לייבל, אסימטריק דיפ, שהוא יותר לייבל אקספרמנטלי ויותר לייבל בלי חוקים, אני אגיד ככה. זה סימטרי ריקורדינגס. פחות פונה לכיוון הרחבות, פחות רחבתי. כן, מוזיקת אבנגרד, אקספרמנטלי, דברים מיוחדים יותר, דברים שאני לא יודע אף פעם איך הקהל יקבל אותם, מה היו התגובות. לעומת תאים באסימטריק, ריקורדינג שכן, כאילו, זאת אומרת, פחות או יותר אני יודע מה אני עושה שם, ומי יאהב את זה, וזה יתקבל. כן. באסימטריק דיפ זה יותר פרי רייד, זהו, זה מתבקש. לא רק מוזיקת רחבות, אנחנו לא רק שם. עכשיו בקורונה, לצערי קצת עצרתי את הפעילות שלו בשנה וחצי האחרונה בערך. כי פשוט הסיטואציה אני חושב לא היה במקום, הלב לא היה לזה כאילו, היה קצת יותר מדי עצב ותקופות מסוימות. וזהו, עכשיו אני מרגיש שאנחנו חוזרים, פול פאוור. אז הסימטריק דיפ תחזור בגדול. יאי, נייס. אני שמחה לשמוע. טוב, אז אני ראיתי, ככה דפדפתי בלייבל וראיתי מלא אמנים מכל העולם. חלק שכבר הכרתי ויש להם כבר... חלק מוכרים. מאוד מאוד מוכרים. חלק לא מוכרים בכלל, לחלקם זה מקום ראשון. שחרר את המוזיקה שלהם ולהיחשף לגלובל סין. זה בעצם המטרה, לעשות את השטאפים ואת השילובים ואת החיבורים ולשמחתי זה מצליח. יס, טוב, מעל 200 ריליסים זה לא מעט, ובאמת אשכרה ראיתי אמנים שממש ממש ממש מוכרים וזה ממש כיף לראות את זה. כן, אהבתי מאוד. אהבתי מאוד, התרשמתי מאוד, אבל התוכנית הזאת אנחנו נתמקד רק באמנים ישראלים ונערים פה לסצנה מהיר.
אז יאללה, בוא נקשיב לקטע של מידן, קלמטיס.
ייי. אז עכשיו הקשבנו לקטע של מוצ'ק. הוא מאוד מאוד מוכשר, בחור ישראלי, דן אמיר שמו, וזה קטע מאלבום שלו שיצא שנה שעברה, והקטע נקרא רוץ. רוץ, וזה לגמרי מרגיש, אני רגש מרגיש שורשים הודים. אני לא יודעת אם הוא הודי. סימפולים, לא, הוא לא הודי. הוא לא הודי. זה סימפול של אריק קרישנה כזה. אריק קרישנה, נכון, לגמרי. צ'אנט כזה, מזמור, אני יודע. כן, מין מנטרה כזאת. בדיוק, סוג של מנטרה. אבל הוא טף כזה, ומרגיש מקסים ונעים בגוף, ועושה לנו טוב. והיום זה אורגני כאוס. היום זה אורגני כאוס. זה שינה טרמינולוגיה. לא, שנולדנו את הטרמינולוגיה, אנחנו עם הזמן. כן, הבנתי. יס, הקטע הבא הוא של אדם טן, משנת 2019. כן, יצא לפני שנתיים, אני חושב, כן. רליס מהמם היה של אדם, אחד הרליסים הראשונים שלו, נקרא קליף. אהבתי מאוד. זה קטע נושא של הרליס. אהבתי מאוד. יאללה, בוא נשמע אותו. יאללה.
ייי. אז בדיוק הקשבנו לאדם טן, לקטע שנקרא קליף. ומי שלא שמע אותי, אני מתנצל, הנה אני מחזיק את המיקרופון ככה, עכשיו אנחנו נוכל עכשיו אפשר לשמוע אותך. לשוחח כמו שצריך. כיף. אז תספר לי איך אתה בוחר את הקטעים בלייבל, איך אתה... איך זה קורה? עכשיו, קודם כל יש הרבה מאוד חברים. מפיקים, די-ג'יים, פרודיוסרים, ששולחים לי כל הזמן, ואנחנו נמצאים באינטראקציה יומיומית, אז לפעמים מתייעצים איתי על קטעים, אז שולחים לי מה אתה חושב, ואם אני ממש אוהב, אז אני אומר, וואלה, זה ממש ממש טוב, יש לזה הרבה פוטנציאל, זה מדבר אליי, בוא נוציא את זה, באסימטרי. יש גם הרבה מאוד דמויים שמגיעים למיילבוקס, אפילו יותר ממה שאני צריך. ולצערי אפילו הרבה פעמים אין לי זמן, אני ממש עסוק בעבודה ובתקלוטים ובכל מיני דברים מסביב, ולפעמים אפילו אין זמן לעבור על כל מה ששולחים, במיוחד שאתה צריך לסנן שם, הרבה מאוד דברים שאתה מקבל הם לא רלוונטיים אפילו, לא שהם דברים לא טובים, פשוט לא קרובים אפילו בסימן. לוויז'ן של הלייבל. לסגנון המוזיקלי בכלל, שבכלל אפילו אני מאזין. לא מנגן אפילו, אלא מאזין אפילו. אז כאילו לפעמים זה קצת מעצבן לשבת איזה שעה ולהקשיב לדברים שכאילו אין לך שום נגיעה אליהם. אבל גם את זה צריך לעשות. אבל הדברים הכי טובים אני חושב זה באמת עבודות של חברים ושותפים שיוצרים, ואז מזה נולד איזשהו משהו, ואז מישהו מצטרף ברמיקס, או עוד איזה קטע בשטאפ, נגיד אם יש למישהו קטע ריליס, או שתי קטעים ממש ממש טובים, ואני יודע שהוא מחובר עם זה, אז איזה כיף אם יעשו ביחד קטע שישלים את ה-EP, או שמישהו יעשה רמיקס, שיקח את הריליס למקום אחר, יותר מגוון, יותר מעניין, יותר חדשני, וזהו, זהו בערך. יס, אז אמרת שהורדת את הקצב של השחרורים, כאילו שזה היום קורה כזה יותר כבר כזה פעם בחודש, אולי זה אפילו גם קצת יותר מרים לשחרור, ונותן לו יותר ספוטלייט, כאילו. כן, כן. זה קצת יותר... אני חושב שזה בגלל התקופה. התקופה היא כזאת. אנחנו לוקחים את הדברים עכשיו יותר באיזי, יותר לאט לאט. כן, הבנתי. כן. זורמים. בוא נציג את הקטע שמתנגן. עכשיו אנחנו מקשיבים ל- Just a Little Sunrise Mix. זה קטע של חברים שלי, Purple Pill. חבר'ה מאוד מאוד מוכשרים, אנחנו גם עובדים ביחד, יש לנו בקרוב ריליס, גם ביחד. ומי השני, ארסן? זה הזמר. הבנתי. השם שלו בלתי אפשרי לדבות לדעתי, H-R-R-S-N. קטע שיצא שנה שעברה, Just a Little Sunrise. יס, בוא נקשיב לו. Just a little, show me love. Just a little, keep it up. Just a little, I need more. Just a little, little, little.
Yes. Just a little sunrise mix. לא, זה היה הקטע של... זה היה רמיקס של מיטאגמי, של מיטאגמי, לאומן גרמני סטרקטו, כזה נקרא דואט. הוא גם יצא שנה שעברה. אנחנו בזמן שדיברנו פה עם האורחים שלנו. נכון, הדברים רצו. כן, הדברים רצו פה, אה? מטורף. יס, אז... רגע. תמתין, תמתין ככה. כמה דקות אנחנו זה? יס, אז הקטע הזה הוא מספטמבר 2020. נכון. קטע מהמם, אני ממש נהנית מה... מאומן סופר מוכשר. מהאורגניות שלו. אה? מהאורגניות שלו. משהו, קטע מדהים, כולם פה כישרונות מדהימים. יס, אז רגע, היה פה מפגש מקרי מטורף, כאילו. מטורף. כי... הבחור כאן הוא בן של זמר שאיתו הייתי עובד לפני הרבה מאוד שנים. ומזה התחיל, בעצם זה היה בהתחלה היינו הרכב, וההרכב הזה אחר כך התפתח ללייבל אלקטרוני. הוא התחיל מזה. איך נקרא הרכב? ולצערי, אסימטריק סול. אסימטריק סול. כן, והיינו עושים סול פול אוס מהראשונים פה בארץ. לפני הרבה מאוד שנים, שנות 2000. ואבא שלו היה שר ב... כן, כן. רגע, מה השם שלו? מה השם שלו? בן חסד. בן חסד? בן חסד, כן. יס, די, זה קטע מטורף. מטורף. ורגע, איזו עוד זמרת הייתה שמה? ושבחיה. ושבחיה. הרבה זמרים, היינו נוסעים, מופיעים פה בכל מקום, גם נסענו לחול מלא, ותקופה אחרת, כן. מוזיקה יותר אורגנית, יותר ווקלית. הרבה יותר סול והרבה יותר תוכן בטח. כן, זמרים והם כלים חיים. אפילו לא הייתי מתקליט, הייתי מנגן גיטרה, קלידים, ושם התקדמנו. יס, וואי, זה קטע מטורף, זה היה מדליק להלאה לראות מה שקרה פה. במקרה, נכנסת אלינו לשידור ו... אין מקרה, אין מקרה, הכל מלמעלה. אין מקרה, הכל מלמעלה. הכל מלמעלה. ייי, אז רצינו גם להתקן אתכם שאנחנו שבוע הבא, יש לנו ערב ממש ממש... שבוע הבא? זה שבוע הבא? זה שבוע הבא. שבוע הבא, וואו. יום שלישי. יום שלישי. יום שלישי שבוע הבא. יום שלישי שבוע הבא. ב-9 לנובמבר. 9 בנובמבר. 9 לנובמבר, אנחנו הולכים... זה יום אחרי יום הולדת שלי, את יודעת? זה יום אחרי, יס! לא נשאל בן כמה אתה, לא נשאל בן כמה אתה. אני 24. זה היום הולדת של אבא. שלא יש לי. מטורף, נכון, הוא מטורף. הוא בן 63. וואו, וואו, מטורף, מטורף. אז ככה, אז אנחנו הולכים לנגן בקפלה, נכון? יחממו אותנו... יחממו, יקררו אותנו, הכל יהיה בסדר. נכון? נכון, נכון, כן. הולך להיות ערב טוב. ליינאפ הולך להיות מורכב מאנשים ממש... מיוחד, זה מדהים. הולך לנגן מוז'ון, לוני אחר כך, ואחר כך אני וטאקו. לדעתי מוז'ון הולך לנגן עם עוד מישהו. אתה זוכר? כן, הולך להיות לייב. לייב, נכון? כן, אבישי. אנחנו נעשות לייב עם אבישי, נכון? נכון, נכון. זה, רציתי להיות בטוחה בזה. יס, אז יאללה, בוא נקשיב לקטע הבא, גריי דיי. כן, זה קטע שלי. זה קטע שלך? כן, עם חבר שלי לוס קאברה, וזה רמיק של אדריאן רומן. ייי. אז הנה, זה ממש יצא עכשיו. עכשיו, חודש שעבר. כן, חודש שעבר. חודש שעבר יצא, טרי. תראי מי אתה נור. יאללה, תקשיבו, תהנו.
Yes, אז עכשיו אנחנו מקשיבים לקטע שנקרא סטק. כן, של שקט קבשנה, שיצא לפני שנתיים. בדיוק פגשתי אותו אתמול. וואלה. כן, יצא לי לפגוש אותו אתמול. אנחנו היום בצירופי מקרים ובמקריות. כן, ואמרתי לו שתחילת השבוע הייתי אצלך בסטודיו. איזה קטע. ושבחרתי את הקטע הזה שלו. וזהו, התרגש מאוד. וואו, מהמם. וסיפר לי גם, שאלתי אותו גם מה זה סטק, אז הוא אמר שזה ה-initials של השמות, של השם שלו, ושל עוד בחור בשם אלבז. אני לא ידעתי את זה אפילו. אז זהו, זה המשמעות. חשבתי שזה טרק מוקדש לסטייק. לא, אבל לא רשום סטייק, לא רשום ככה סטייק. אז כן, זה ה-initials שלהם. וזהו, אז זה קטע של שקד, וקטע מעולה. כן, מדהים. אני עכשיו שמעתי אותו, נזכרתי בדיוק בתקופה. בתקופה, לפני שנתיים. כן, לפני הקורונה. כן, לגמרי. ייי, אז אנחנו עכשיו... עכשיו אנחנו בקטע האחרון. נכון מאוד. הייתי בסטודיו שלך, היה לי ממש כיף לראות את הסטודיו שלך. לך אחלה של צעצועים. ואתה מלמד הפקה. כן, הפקה. גם לימדת ב-BPM, נכון? לימדת ב-BPM בעבר, נכון? לפני הרבה שנים, כן, כן. אז מי שרוצה, אפשר להגיע אליו לסטודיו, ו-to pimp your skills, pimp your skills. לא לשחק עם צעצועים. לסטודיו לא מגיעים לשחק עם צעצועים. לא מגיעים לזה. ללמוד עליהם. ללמוד עליהם, ללמוד עליהם ולהתמקצע בהם. יס, אז היה ממש כיף לראות את הסטודיו שלך. שמח לשמוע. ומרגש, ובחרנו ביחד את הקטעים. וזהו, ועכשיו אנחנו נקשיב לקטע נוסף. יאללה, בוא נשמע אותו. We'll be right back.
ייי, קטע מעולה. רוץ של Made in Tel Aviv. רמיקס של Brain Ford. לא, לא, זה המקורי. אה, זה המקורי. זה הקטע, זה המקורי. אז לא, Made in Tel Aviv והמיטרה. כן, המיטרה זה הזמר, דעתי. או השותף שלהם ליצירה. ייי. טוב, אז עכשיו אנחנו נקשיב ללייב סט. אז קודם כל תודה לכל האומנים שאירחנו היום. נכון, וכיף להרים לכל היוצרים האלה. היה סלקשן נהדר. תודה רבה. ביג אפ, יוצרים תל אביבים. יס, יאללה. יאללה, אני אנגן קצת? כן. יאללה.